ברכבת אנחנו נלך, נמשיך, תסתכלו את המושבים. אני אקלע? וואי, אין פה אף אחד, אבל שומעים קולות. לא, יש שם כדורסל נורא. אנחנו נלך. חכו, אני אחכה לכם שאנחנו נלך לשם. אנחנו הולכים לאן שהוא נראה לכם. אני לא יודעת איפה אנחנו, אבל במקרה אנחנו באיפשהו. טוב, אנחנו נלך. תסתכלו את הים הזה, אומייגאד. תסתכלו אותה למטה. תסתכלו את השדה פה. איזה שדה יפה.